1974, מלחמת יום הכיפורים. הרבי מלובביץ' חוזה ברוח קודשו את המלחמה שהיוותה הפתעה עבור העולם כולו, וקורא לחסידיו להגן על עם ישראל ולהפיץ את מבצעי המצוות. מבצע תפילין, מזוזה, תורה, בית מלא ספרים, צדקה ונרות שבת קודש, או בקוד הצבאי נשק בראשי תיבות. הרבי נותן לפעילות קונוטציה צבאית, מבצעים, שם הכולל למבצעי המצוות, וטנק, הרכב שאחראי לעשיית המבצעים והפצת המצוות. הרבי הציב רעיונות כשהוא התחיל את הנשיאות. הוא פרץ, הגיע למבצעים. הוא אמר מבצעים? כן. מונח מחשבי, צבאי. אופריישן. הרבי פתאום יוצא ואומר שהוא רוצה שיעשו טנקים. מה זה טנקים? הוא אומר טנקים של מצוות. תשובה מסעית היהדות הראשונה לפני הרבי, התבטא הרבי שאלו הם טנקים של צד הקדושה, טנק, ראשי תיבות, טהרות, נזיקים, קודשים, והם יהיו חוד החנית במלחמה נגד ההתבוללות. את המערכה החל הנחשון שבחבורה, הרב דוד נחשון, ואיבד טנקים לארץ הקודש. טנק ועוד טנק הגיעו בזה אחר זה לנמל אשדוד ופוזרו ברחבי הארץ, ממטולה ועד אלעד, בערים, במושבים ובקיבוצים, שם עסקו הטנקיסטים בהפצת היהדות ללא הפסקה. בתשל"ו הורה לי הרבי להקים את יחידת הטנקים בארץ הקודש. הרבי בחזונו ראה את העניין של הטנקים כדבר שעומד להפוך את כל העניינים של הפצת היהדות בארץ הקודש. הוא דיבר על טנקים בלשון רבים, עוד לא היה טנק אחד, כבר דיבר על טנקים בלשון רבים. וכששאל אחד התורמים, כשהוא ביקש מהרבי ברכה לתת בשנה הבאה עוד טנק, אז הרבי שאל אותו, בשנה הבאה עוד טנק? בשנה הבאה כמה פעמים ככה? במלחמות ישראל הרבות פעלו הטנקים על אש גבוהה, שהיוו רוח גבית לחיילי צה"ל ויחידה רוחנית ללוחמה באויב. הטנקים הביאו עימם משב רוח מרענן ונחוץ לחיילים המותשים שציפו להם בכל מאודם. קיבלנו רשות מיוחדת מהצבא בשביל הטנקים, הצבא עצמו קרא לזה טנק חב"ד. הרמת של פיקוד צפון באותה תקופה וכל המפקדים שלאחר מכן, כולם שיבחו באופן יוצא דופן את הפעילות של הטנקים שתרמה להעלאת המורל בקרב חיילי צה"ל ועזרה לניצחון של המבצע כפי שהוא הסתיים. שליים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני קינה. אחי ורעי, עוד מעט כשיבוא המלך המשיח נקבל אותו בשמחה ובשירה וכולנו יחד נשיר ברוך הבא, ברוך הבא, מלך המשיח. ברוך הבא, ברוך הבא, מלך המשיח. כיום פועלים הטנקים בתנופה מחודשת. הרב משה ראובן אסמן, רבה הראשי של קייב ובירת אוקראינה, נרתם למשימה בכל מאודו וגייס אילי הון מהקהילה היהודית בקייב ומרחבי העולם. מאוד נרתמתי לעניין הזה, אני והקהילה היהודית שלנו בקייב, באוקראינה, בגלל שראיתי איך שבמלחמה, איך שזה נתן כוח ועוצמה לחיילים, שנתן להם את אמונה וביטחון, והם הלכו לקרב. אני לא יודע, אנחנו לא יודעים כמה חיילים זה יציג. טנק המבצעים הזה מייצג את הרבי. הוא מגיע לכל יהודי. העניין של הרבי להגיע לכל יהודי, להביא
להגיד שאתה יהודי, לגלות את הנשמה, את נקודת הלב שלו, פנימיות הלב שלו. יש בית כנסת בירושלים, אבל אין בית כנסת, למשל, אין בית כנסת לאיזשהו קיבוץ. אז טנק מגיע לשם, הוא הפך להיות בית כנסת, ובית חב"ד, ומקום שיהודי יכול להניח תפילין, ולהדליק נרות, וללמוד תורה, ולהגיד פרק תהילים. הטנק הוא הפטנט האיכותי ביותר לדירה בתחתונים. המצוות מגיעות עד אליך, תפילין ומזוזות, ספרי קודש, עמדה להקרנת וידאו של הרבי וסרטים חינוכיים, כאשר דגש מיוחד מופנה לילדי ישראל ובני הנוער החשופים לתרבות העולם וזקוקים להדלקת הניצוץ היהודי. בראשית דרכם של הטנקים, כאשר מר נתניהו כיהן כשגריר ישראל באו"ם ועשה כל שביכולתו למען שלמות הארץ, יצר עמו הרב דוד נחשון קשרי ידידות קרובים. I was 5 years a soldier in the Israeli army, and I remember when Chabad came, it lifted my spirits, the spirits of my soldiers, my fellow officers. And this task of raising the heart of the Jewish people is the most noble, the most important, the critical task that we face today, because the most vital organ of any army is its heart, and a Jewish heart, helped by the mitzvah tanks, is one of the best and most beautiful things that the Jewish people have today. מר נתניהו תמך בניידות וסייע רבות בגיוס כספים. מה שלא יאות וגם משהו שעדיין ימשיך ליבו, אבל תעשה מה שהוא ומה ידיעתו. הכנראה שהיא מספיק, שהיום כבר כמה שעות בלב עדיין ליבו, אבל יש עוד כמה שעות, אבל יש להשתדל גם היום, ובשורות טובות. בטנק המצוות יש הכל, מועדון ילדים וחדרי הרצאות, תשמישי קדושה וספרייה ניידת. מניחים תפילין ואפילו עורכים שיחות נפש ארוכות. כל אלה מחד ומסירות נפשם של הטנקיסטים מאידך הם התשובה להשפעה הרבה של הטנקים על הציבור הרחב. חורף, בקושי אנשים נמצאים ברחוב, אני מחכה שאנשים יגיעו ויעלו לטנק, שלפתע אני רואה איזה יהודי אחד רץ, גשם שוטף בחוץ, זלפות, בן אדם הזה רץ, נכנס לטנק בבעלה, כולו מתנשף, הוא אומר לי, תגיד לי, יש לך פה תפילין? לא הנחתם תפילין, אני כל יום מניח תפילין, היום לא הצלחתי להניח תפילין, לא הספקתי, אני חייב עכשיו תפילין. אמרתי לו, בשביל מה אני פה? בבקשה, בוא תניח תפילין. הלך, שם תפילין, התפלל, אמר שמע ישראל ואהבת והיה עם שמוע, כל הברכות. אחרי זה ביקש ברכות, הוציא שטר כסף נכבד, שם בקופת צדקה ואמר לי, תדע לך שעשית לי את כל היום כולו. הפעילות אכן רבה ומגוונת ודורשת הרבה מאוד רצון, זמן וכסף. תודה רבה לכולכם על העזרה שנתתם עד עכשיו לסיים את השליחות שלנו להבאת הגאולה לידי משיח צדקנו, תכף ומיד ממש. Дорогие друзья, я хочу от всего сердца поблагодарить всех вас, тех, кто помогал этим важной вещью Любавического рэби, мицвот-танкам, тех, кто помогал до сих пор, и тех, кто теперь будет помогать, чтобы исполнилось то, что сказал наш рэби. Во-первых, будет благословение тем, кто помогает этому важному вопросу, «Вехоль маш бен старых», все, что человеку нужно. И также, чтобы исполнилось в скорости благословение, которое рэби сказал, что «Вегуль лихейну, ветанким ля арцейну», что он приведет Машиах на мицва-танках, приведет нас в нашу святую землю, соберет весь еврейский народ, и будет это в скорости в наши дни. Тейкив и мияд мамаш. Лехаим, лехаим, большое спасибо всем вам, мы любим вас.